בוקר טוב, נמרוד, מגינות תועלת עם הטיפ היומי. היום אני רוצה לדבר איתכם על זריעה. במקרה הזה פה יש לי כובע נזיר, שקית זרעים ששמרתי עוד מהעונה שעברה. באותה מידה זה יכול להיות ירקות, תבלינים, פרחים, whatever, כל דבר הוא כשר. הפעולה היא מאוד מאוד פשוטה. אני אראה לכם מה אני עשיתי. אני כבר הכנתי חורים מבעוד מועד, לקחתי שני זרעים, פה ייצרתי לנו מקום באיזה אדנית. אני מכניס את הזרעים פשוט לחורים שיצרתי, מכסה אותם, זה הכל בימים של גשם, אז אנחנו אפילו לא צריכים להשקות. אנחנו נעקוב אחרי ההתפתחות שלהם. תוך 10 ימים הם אמורים להתחיל ללבלב, כלומר אמורים לצאת ניצנים ראשונים, ואני מאמין שאחר כך תוך חודש כבר יהיה פה צמח לתפארת. הוא יעבור את כל החורף איתנו, באביב הוא יפרח, כשהוא יסיים לפרוח הוא ייצר לעצמו עוד פעם זרעים, אותם נייבש שוב פעם ונחזור על הפעולה הזאת עוד ועוד ועוד. זה היתרון הגדול בזרעים בעצם. הצמח מפיץ את הדור ההמשך שלו, אותם אנחנו לוקחים, מייבשים וכבר מריצים אותם לעונה הבאה. נתראה בטיפ הבא.